הושלמה ומטרותיה הושגו. בהנחיית הדרג המדיני תקפנו באופן מדויק וממוקד מטרות באזורים שונים באיראן, בהן אמצעי ייצור טילים אותם איראן שיגרה לעבר מדינת ישראל בהתקפותיה בשנה האחרונה. במקביל, תקפנו את מערכי טילי הקרקע אוויר ויכולות אוויריות של איראן, יכולות שנועדו להגביל את חופש הפעולה האווירי של ישראל לפעולה באיראן. כעת, יש למדינת ישראל חופש פעולה אווירי רחב יותר גם באיראן. איראן תקפה את ישראל פעמיים, כולל במקומות שסיכנו אזרחים, ושילמה על כך את המחיר. אנחנו ממוקדים במטרות המלחמה בעזה ובלבנון. איראן היא זו שממשיכה לדחוף להסלמה אזורית רחבה. המטרות שהותקפו נבחרו מתוך בנק מטרות רחב, מטרות מסוגים שונים, ואנחנו נדע לבחור ממנו מטרות נוספות ולתקוף אותן במידה ונידרש לכך. זהו מסר ברור. מי שיאיים על מדינת ישראל ישלם על כך מחיר כבד.